מעברון, ואנחנו הולכים לאייטם של הרוק אנד רול שלנו. וואו. לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. אתם תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה אני מדבר. הנה אני חוזר אליכם פה באולפן, מנסים לבדוק איך זה קורה ומה עושים, אבל יש לי תגובה אחת להקריא, תקריאו לי באוזן, אני אגיד אותה. אילנה קרסן אומרת שאחרי הבחירות, היועמ"ש יהיה חייב לבדוק מה קרה עם העדויות, איך נסגרו העדויות בוועדות, ונורית קורן תצטרך לתת דין וחשבון מה שקרה שם. כמובן שזכות הציבור לדעת. תראו, חברות וחברים, הנושא הזה הוא מאוד כואב. הנושא הזה ייפתח עוד הרבה פעמים פה בתוכנית, אני מבטיח לכם, אין סיכוי שהוא יורד מסדר היום. אם הניו יורק טיימס יכול להרשות לעצמו, גם הני זובידה יכול להרשות לעצמו. כל מי שיש לו תגובה מוזמן, נשים אותה באתר שלנו, על הפייסבוק, על הטוויטר, יוטיוב, מה שתחליטו, אינסטגרם. אנחנו נקריא ונדבר על זה, זה מה יש. אבל עכשיו, אני רוצה להזכיר שזה החלק האומנותי השני שלנו בתוכנית, כי החלטנו לעשות משהו מעניין. נומקה. היי. מה שלומך? טוב, תודה. מה זה נומקה? נומקה זה השם של המוזיקה שלי, של ההרכב שלי, ויש לי להקה. שימו לב, יש את הגיטרה, פנדר, נכון? נכון. טלקסטר? אכן. אכן, בבקשה, אח שלי עם סטטוקסטר, עם טלקסטר, זה מגניב, אני קצת מהבית מכיר, זה מה שעשה לי את הרעש. נומקה, בואי ספרי לנו מי את ומה את עושה. אז קוראים לי נועם סדן, אני גר בתל אביב, במקור מלהבים. בדרום, ליד באר שבע. נכון. ויש לי להקת בנות, כן. מגניב! אנחנו מנגנות בכל מיני מקומות בארץ. אני יכולה להגיד גם איפה ומתי? בטח, כמובן, תעשי פלאגים למה שבא לך. אז בראשון למרץ יש בעצם ליין הופעות שנקרא גג חשמל בתל אביב, ברחוב גבולות. ובשמיני למרץ יש פסטיבל קומיקס באוזן בר של חבורת A4, וב-20 למרץ אני מגיעה לירושלים, לפרגמון, לפסטיבל שנקרא מציירים שפם בפרגמון, על קונספט של פורים. אנחנו שומעים את הייקאט ברקע, רק שתדעי לך. ומה שאנחנו נעשה זה גם עם נומקה, שזה אחלה דבר, להקת בנות, רוק אנד רול, אנחנו נעלה את כל הפרטים האלה באתר שלנו כדי שיהיה. אבל בואי תספרי לנו, בואי תספרי לי, איזה סוג של מוזיקה את עושה? מה הקטע של להקת בנות? כי זה מגניב, כאילו, I like it, אבל... כן. אז האמת שאני עושה מוזיקה שהיא סוג של אינדי רוק, אבל גם היא מאוד קליטה ופופית. אנחנו מנגנות, יש לנו גיטרות, בס, טופים, קלידים. הבחירה לנגן עם בנות לא הייתה כקונספט, פשוט אלה החברות שלי, ואני מנגנת איתם גם בלהקות שלהם. בקיצור, יש לך חברות מגניבות, ואתם יכולות לתת בראש, וזה יתחבר לכם ביחד. למה אתם אומרים, אנחנו כבר מגניבות, אז למה שלא נעשה את המגניבות ביחד? זה פשוט כיף לנגן. I like it. ותסבירי לנו, אתם כולכם עכשיו בתל אביב, שזה כאילו מרכז היצירה הישראלי? אנחנו כולנו בתל אביב, אבל כמובן שכולנו לא במקור מתל אביב. אין כמעט כזה דבר במקור מתל אביב. ברור. ואתם יושבים עכשיו, יושבות עכשיו ביחד, עובדות על תקליט חדש, איפה מוצאים אתכם, בנדקמפ, מה עושים? אז אפשר למצוא אותנו בכל הפלטפורמות, ספוטיפיי, אפל מיוזיק, בבנדקמפ מן הסתם. אנחנו עובדות על אלבום חדש, שעתיד לצאת ב-2019. או, פנטסטי. אז עכשיו אני מבין, כולם פה בציפייה, כאילו כולם דרכו את עצמם, ויש לנו פה חיבור. אני רוצה שתנגני לנו בבקשה ותשאירי לנו בבקשה, זה אפשרי? אני מאוד אשמח. יאללה. אני אנגן שיר שהוא קאבר של סזה. יאללה, okay. בבקשה. It's all yours. איזה מגניב זה. Hobbies, even a new hoe too. Maybe she can come help you. Maybe she can come lick you. After we're done, what's done is done. I don't want nothing else to do with it. Let me tell you a secret. I've been secretly banging your homeboy. Why are you in Vegas? All up on Valentine's.
could be your supermodel if you believe. If you see it in me, see it in me, see it in me. I don't see myself, why I can't stay alone just by myself. Wish I was comfortable just with myself, but I need you, I need you, I need you. Ooh, just get a load of them, they got chemistry. All they could say, we're like brother and sister, look so good together, bet they fucking for real. And it was right, that's why I stayed with you. The dick was too good, it make me feel good for temporary love. You were just temporary lover. Leave me lonely for pretty women. You know I need too much attention for shit like that. You know you want for shit like that. I could be your supermodel. Stay alone just by myself. Wish I was comfortable just with myself, but I need you, I need you, I need you. יאי, מגניב. רגע, אז תגידי לי, אתם לא עושות רק קברים, נכון? כמובן שלא. חומר מקורי. חומר מקורי. בהופעות יהיה חומר מקורי שלכם. עברית או אנגלית? לא שאלתי. אז בעיקרון באנגלית, אבל יש גם חומרים בעברית נרקמים להם לעתיד. זאת אומרת שאתם תעשו גם וגם? ההופעה כרגע היא כמעט כולה באנגלית. אז יאללה, עכשיו בואו נעשה עוד פלאגים להופעות. בואי תגידי איפה אתן מופיעות לאט, כדי שאנשים יזכרו. בסדר, יום. אז אנחנו מופיעות בגג החשמל, בראשון למרץ, בתל אביב, ברחוב גבולות. חוץ מזה, בשמיני למרץ, באוזן בר, בפסטיבל A4, פסטיבל קומיקס. וב-20 למרץ, בפרגמון בירושלים, מציירים שפם בפרגמון, תבואו מחופשים עם שפמים, זה כל הכיף. תשמעי, התלהבו מהנגינה שלך, הם מבקשים שכשאני אומר לכולם שלום, ערב טוב, אנחנו ניפגש ביום שלישי, שתנגני בזמן שאנחנו נפרדים מהרולר, איזה משהו שניגנת, כי היה להם מגניב להעלה, אז אם את יכולה לנגן, אני מודה לכולכם, לילה טוב, אנחנו נתראה ביום שלישי, זה מגניב שיש לנו פה כזה מוזיקה לייב, נומקה, ואני מצליח לחפש אותה, זה אחלה.